פולג, מרכזה של עיר העיצוב הישראלית, הולך ומוקם סוהו, מרכז העיצוב והלייפסטייל הגדול בישראל. המרכז יארח תחת קורת גג אחת את מיטב המותגים מתחום הלייפסטייל, העיצוב והריהוט מהארץ ומהעולם. סוהו, חוויית קנייה חדשה, איכותית ומזמינה. נגישותו הגבוהה של המתחם הופכים אותו לאחד ממתחמי הקניות הזמינים והנוחים בארץ. עושר האפשרויות והחוויות אותן מציע המתחם מייצרים את אחד מאזורי הקניות והבילוי ההומים והמצליחים בישראל. הכל בזכות חוויית קנייה נוחה ופשוטה ללקוחות. כל מה שצריך לבית בנסיעה אחת. סוהו סטייל, Design Your Living. קומת הקרקע והמרתף העליון של סוהו הן קומות הלייפסטייל, המאפשרות בילוי של 24 שעות, 7 ימים בשבוע. קומות אלה יוקדשו לחנויות גורמה, בתי קפה איכותיים, מסעדות יוקרה וסופרמרקט. כל העסקים שימוקמו בקומות הללו ייבחרו ויועצבו בקפידה במטרה לשמר רמה גבוהה של איכות ונראות. חזונם של היזמים שקומות אלה יהיו לאלטרנטיבה עבור עובדי המשרדים. בתי העסק מהאזור, כמו גם אלפי המבקרים מדי יום במתחם פולג, לארוחת צהריים איכותית, ארוחת ערב יוקרתית ובילוי לילי. קומות הסוהו סטייל יתפסו את הנישה שאינה קיימת במתחם פולג כולו, קומות המיועדות לבילוי, פנאי והנאה ברמות הגבוהות ביותר. סוהו Design Your Dreams. קומות 1 ו-2 הינם קומות העיצוב של סוהו, גולת הכותרת של המתחם. בסוהו דיזיין יוצגו מיטב המותגים והטרנדים המובילים בעולם ההום סטיילינג והעיצוב. תמהיל החנויות יכלול מותגים מקומיים ובינלאומיים בתחומי הריהוט, עיצוב פנים, האביזרים ועוד. קומות הסוהו דיזיין יציעו פתרון מלא לקהל המקצועי ולקוחות קצה, סינרגיה מלאה עם קומות הלייפסטייל והקומות העליונות המשרתות בעלי מקצוע מתחומי התכנון והעיצוב. סוהו ARC, Design is our passion. קומות 3 ו-4 הן קומות הארק של סוהו, והן מיועדות לפירמות ובתי ספר לאדריכלות ותכנון. קומות אלה יאכלסו את מיטב המומחים מעולם העיצוב בישראל, והן מהוות ערך מוסף ייחודי עבור לקוחות הקצה של סוהו. דיירי קומות הארק ייהנו מנוף אורבני הנשקף משתי מרפסות גג עצומות. אין עוד מרכז עיצוב כזה בישראל, מרכז בו חיה ופועלת סצנה שוקקת של מתכננים, אדריכלים, יועצים ובתי ספר לעיצוב. סוהו ביזנס, In-House Synergy. קומות 5 ו-6 הן קומות העסקים של סוהו. קומות אלה ישכנו חברות מובילות בתחום היזמות, הלייפסטייל והצריכה בארץ ובעולם. הקומות המסוגננות חולשות על המתחם, נהנות מנוף אורבני ומציעות גמישות תכנונית, מרחב לעובדים וכמובן מיקום מנצח באחד ממרחבי העסקים המצליחים והמתקדמים בישראל. זו ההזדמנות שלכם להצטרף לאחד המתחמים המדוברים ביותר בישראל, להצטרף לחדשנות עיצובית, לקוסמוס חדש של לייפסטייל ובילוי. הצטרפו עכשיו לרשימה הולכת וגדלה של חברות שכבר הבטיחו את מקומן בסוהו, מתחם הלייפסטייל, העיצוב הגדול והחדשני ביותר בישראל.